במסגרת תוכנית הלימודים לתואר שני בבית הספר למנהל עסקים, אנחנו מקיימים תוכנית מנטורינג, שבעצם תוכנית ייחודית, אני חושבת, לבית הספר שלנו. במסגרת התוכנית הזו, סטודנטים מצטיינים חוברים למנהלים בכירים בארגונים, לאנשים שיש להם ניסיון רב, ניסיון של שנים, בעצם המובילים במשק, ועובדים ביחד על פרויקטים, פרויקטים עסקיים. אותה מנטורינג, ורק כדי לסבר את האוזן, אני אתן מספר דוגמאות, למשל מנכ״ל רשת אייס, מנכ״ל ניו קופל, מדובר על מנכ״לים של ארגונים המובילים במשק, הם אלה שבעצם חברים בצוות המנטורים שלנו. אותם מנכ״לים מנחים קבוצות של סטודנטים מצטיינים, להצגה של בניית אסטרטגיה ארגונית, בניית תוכניות ארגוניות, פיתוח מותגים. בעצם אותם מנכ״לים בעצם חושפים את הסטודנטים לעשייה בשטח, אבל לא סתם עשייה בשטח, עשייה של מצליחנים, עשייה של אנשי עסקים שיודעים מה הם עושים, הם מכוונים את הסטודנטים, הם מובילים אותם, ואותם סטודנטים בעצם עושים עבודה שהיא מונחת מצד אחד על ידי אותם מנהלים בכירים, ומצד שני הם מלווים במקביל על ידי אנשי האקדמיה. הרעיון הוא שאתה לא רק לומד, לא רק מיישם את מה שאתה לומד בארגונים שלך, אלא בעצם נחשף בזמן אמת למה שקורה בארגונים עסקיים מובילים, ויותר מזה, אתה נחשף לתהליכי קבלת החלטות של אנשים שהם נחשבים למקבלי החלטות המובילים במשק. אנחנו מקיימים פורומים מקצועיים, שמהווים בעצם פלטפורמה למפגש בלתי אמצעי בין אנשי עסקים, שוב, מהארגונים המובילים במשק, לבין אנשי האקדמיה, לבין הסטודנטים שלנו. המפגשים האלה בשנים האחרונות הפכו להצלחה בלתי רגילה, משום שניתן בעצם לקיים את המפגש האמיתי, ניתן ללמוד באמת מה קורה בעסקים. מגיעים אלינו אנשי עסקים שמספרים את הסיפורים העסקיים שלהם, מנתחים אירועים שקרו בארגונים שלהם, ומשתפים את הקהל שצופם בהם במתמודדות עם בעיות ארגוניות, בניסיון למצוא את ההזדמנויות העסקיות ולמנף אותם מעלה.